למתמודד הבא. אהלן, מעניינים, לי קוראים רון ויינרייך, אני בן 25, מרמת השרון, אבל במקור חולוני, מחולון. זה אחי הקטן, יונתן, זה חבר הכי טוב שלי, יועד פקטה. וזהו, אנחנו ממש מתרגשים להיות פה היום. נולדתי בישראל, אבל גדלתי במשך 14 שנים בארצות הברית. בגיל 15 עליתי חזרה לארץ, תיכון, צבא, רוק'נ'רול. בצבא הייתי בחיל שריון, חטיבה 401, הייתי מפקד טנק, מרכבה סימן 4, הכי מגניב שיש בעולם. נזכה לי שתי חוליות בעמוד שדרה, וכרגע משאירה אותי משותק בערך מהחזה ומטה. שבועיים קודם, כמפקד טנק בכוח השריון הראשון שחצה את הגבול במלחמת לבנון השנייה, התמוטט שער אבן על הטנק שלו ליד קונטרה. רון היה חשוף בצריח ועמוד השדרה שלו התרסק. מצבו הוגדר אנוש. קיבלתי החלטה שאני לא הולך לשם ככה, שאני רוצה לחזור לעצמי הקודם שהיה, שאני הולך ללחם על זה עד הסוף. אני הכי לא מסכן בעולם, בשום אופן לא, אני רק חזק יותר. כאן מאחורי הווילון הזה הגורל נקבע. רגע האמת. מקווה שמרגו לא תאכל לך. רון ויינריך. אהלן. היי, מה העניינים? בסדר גמור. כל טוב? חיים טובים, כן. יפה. מוזיקאי, עלה בארצות הברית בגיל 15? נכון. אני נולדתי בישראל. גיל שנה עברנו לארצות הברית. גרתי שם בערך 14 שנים. בגיל 15 חזרנו. תיכון, צבא. בין היתר בצבא גם נפצעתי בלבנון 2. היה. איפה שירת? הייתי מפקד טנק, מרכבה 4, בשריון. לכל המתגייסים שהולכים להיות. אחלה מקום להיות. כל הקונספירציות נגד שריון וזה, הכל שריון. זכרת. הכל חרת. והמוזיקה הייתה לפני, אחרי, תוך כדי? המוזיקה הייתה תמיד, וכעיקרון כאילו גדלתי על רוק'נ'רול אמריקאי כזה, אולד סקול, מגניב, ותמיד בתיכון היינו בלהקות עם החבר'ה שלי, ואחרי, דווקא אחרי שנפצעתי, אמרתי לעצמי באיזשהו מקום שאני חייב לעצמי אחרי איזה חצי שנת ריקבון בבית חולים, שאני חייב לעצמי איזושהי מתנה, בונה לעצמי אולפן הקלטות, עושים את החבר'ה הטובים מפעם ועושים להקה, אבל במתכונת רצינית הפעם. יפה. מה אתה עושה בחיים? ממה מתפרנסים? כיום אני סטודנט. סטודנט למה? סטודנט למנהל עסקים במרכז הבינתחומי בהרצליה. במקביל עושה קצת פעילות בתוך ארגון נכי צה"ל. יפה. כן. מה תשאיר לנו? את המחר שלי של שמעון בוסקילה. שיר פצצה. כן, שיר יפה. יאללה, בהצלחה. תודה. כל הדרכים מובילות ללכת אלייך, אני בא לאהוב אותך ולתת מעצמי, לתת לליבי כל יום שנולד. זר שושנים אדומות פזר לרגליי, הם יובילו אותך אליי, שתהיי בחיקי, שתמיד תצחקי כל יום שנולד. ואבי בשבילך אהבה שאספתי בלב, יהיה לצידך ברגעים של שמחה וכיף. כי את המחר שלי, את כל העולם שלי, אל הקסם שלך באתי כעת לאהוב ולתת. ואבי בשבילך שאספתי בלב, יהיה לצידך ברגעים של שמחה וכיף.
כי את המחר שלי, את כל העולם שלי, אל הקסם שלך באתי כעת לאהוב ולתת. כי את המחר שלי, את כל העולם שלי, אל הקסם שלך באתי כעת לאהוב ולתת. אוקיי. רון, אתה ניסית לסלסל ולמזרח את השיר, וזה היה קצת מאולץ. אתה לא ממש נוגע בסלסולים כמו שצריך. אני חושבת שאם היית שר את זה פשוט יותר, עם הקול שלך, זה היה יותר טוב. אתה שר מרגש. הוא עושה ועוד איך. זה לא אבל סלסול. זה לוליינות, זאת שמעתי, יש לי אוזניים, ברוך השם, מפה עד נתניה. אני שמעתי אותו מנסה לעשות טריקים שמאוד אופיינים לזמרים מזרחיים, שיודעים לעשות טריקים כאלה. אתה לא כל כך יודע. האם רון ויינרייך יעבור שלב? התשובה במוצאי שבת.